שלום, אנחנו פה בספונסר אורי, הנה ניר הזיכרון, אנחנו פה בבית ספר, רואים? יופי, זה החצר פה, זוכרים שעשיתי שאמרתי לכם אני עושה ערבית פליקלק ובסוף חתר על הראש, זוכרים? וגם פה את הערבית פליקלק שכולם צלמנו, יופי, אז פה, הנה פה, מסוסלת, ואפילו ניר יתעד את זה, הנה ניר הזיכרון יתעד את זה. שמת? יופי, עכשיו ניר, אל תעצור, שרת? יופי. עכשיו, יופי, מפה. איזה חצי שנה באזור. לא רואה כלום, אני רואה את עצמי. אז בוא לקרוב! נצלם גם את זה. בוא לכאן! הנה, בוא. יופי, תצלם גם את כל זה. לא רק אותי, אל תעקוב אחרי האנשים. רואים? טוב, זה הסרטון של אופק, פה אנחנו פה בבית ספר מגדים, פה החצר, אני וניר הזיכרון אומרים ביי.